מישהו היה לו דפים משבוע שעבר, ש... כן, נפתלי. לא יודע מי, אבל מישהו. מה השני עם הדפים? טוב, שלום, שלום לכולם. מאוד, מהבוקר עד עכשיו אני התעסקתי בכל הנושא של ההלוויה של אריק שרון, ראש הממשלה לשעבר. היה גם בכנסת והיה גם אחרי צהריים בחוות שקמים פה, ואני לא, אני של כוח, לא יודע, תן, מי שרוצה. ואנחנו אולי, אולי בשבוע הבא, אם תראו ש... אם אתם תרצו את זה ותגידו לי את זה איזשהו בימים הקרובים, אפשר גם להגיד את זה ביום, בשבוע הבא, ביום ראשון, שני, אבל אני מוכן להעביר שיעור, הוא לא התייחס נקודתית לאריק שרון, הוא התייחס ליחס יחס למנהיג בישראל. שיעור מאוד מאוד יסודי, מאוד חשוב. מנהיג. שאנחנו לא מסכימים, תרחוק לי. יכול להיות. ואם אתה כן מסכים גם, אז צריך לדעת מה לעשות. מה, אתה יכול לבוא למנהיג, לבוא לעשות לו, לתת לו כפה, הוא אוהב לשנותנים לו כפות, לבוא לתת לו כפה על הגב, כי אתה אומר לו, אחלה גבר, כל הכבוד, איך אתה עובד. מותר את זה? גם שאלה. שיעור עילוי נשמת קמיל בת מרים. האמא של יבאי, כן? ביום שני, אני יכול רק ביום אחד, רק יום אחד אני פה. אז אין הרבה אופציות. ורק שעה אחת אני יכול ללמוד איתכם. אז יום שני בשעה 6:15, עד 7:15. או את זה, או נמשיך הלאה. טוב, אנחנו עוסקים בשבוע שעבר התעסקנו מאוד בדמות, במנהיג הראשון בארץ, ביהושע בן נון, ואמרתי לכם, אני לא חוזר חזרה את כל העקרונות. בעצם ראינו את כל העקרונות של מנהיג, עקרונות מאוד מאוד יסודיים, אף לא אחד מהם מדבר על יכולות פיזיות או חריזמה או משהו כזה. איש על העדה, אשר יצא לפניהם, שבוא לפניהם, כולי. והיום אני רוצה אמרתי לכם שאני רוצה שנראה, ונשתדל להתמקד בזה, כי יש בזה הרבה לימוד. אני רוצה שאני אדבר מעט מאוד על סיפור המרגלים הראשון, שיהושע אחד מהמרגלים. יהושע בכיבוש יריחו, לפני הכיבוש שולח מרגלים, ולפני העי, שזה הקרב הבא אחרי יריחו, שולח מרגלים עוד פעם. בסדר? אני לא, אם מישהו זוכר עוד מרגלים ככה בצורה בולטת, אולי עוד מקום ככה ברמז, אבל אלה שלושת המרגלים הגדולים שיש לנו בתנ"ך. מרגלים של התורה, מרגלים של יהושע, פעמיים מרגלים של יהושע ביריחו ובעי. ותכף נראה את ההבדל ביניהם, וההבדל ביניהם ילמד אותנו לימוד גדול, בהתחלה הוא מאוד טריוויאלי. אז פרשת המרגלים הראשונה, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען, נראה שיש שם איזושהי תכונה גדולה מאוד מאוד. יהושע, אחד האנשים, כולם ראשי בני ישראל, הם
והשמות של כל אחד, והם ככה עושים, הם עושים איזה עניין, ופירוט של כל ה... לכו תראו את הארץ, האם היא כזאת, האם היא... זה, יש בעץ עם עין, המבצרים או במחנים, אלף שאלות. אני לא אומר שזה רע, אני רק אומר, זה מאוד מאוד בולט לעומת מרגלי יהושע, שאנחנו רואים שם, שאנחנו לא יודעים מי הם קודם כל. הם לא 12 שבאים, כולם ראשי ישראל, הם או זה. שניים. שני מרגלים, חרש. ומה מה אומרים להם? לכו ראו את הארץ ואת יריחו. לא אלף דברים. לכו ראו את הארץ ואת יריחו. במרגלים השלישיים, בעי, גם את זה לא רואים. אם תהפכו רגע את הדף, תראו, כיבוש העי. וישלח ישוע אנשים מריחו העי אשר עם בית אבן מקדם לבית אל, ואומר עליהם לאמור, אל פח לא יודעים מי הם. לבית, עלו ורגלו את הארץ, עוד פחות מאשר ביריחו. ביריחו, לכו ראו את הארץ ואת יריחו. כאילו, מצמצמים. קורה כאן איזה משהו ש... שלומדים אותו לאט לאט. איך כתוב במשלי? כבוד אלוקים, לפחות ברמה הזאת, כבוד אלוקים, הסתר דבר. לא, נכון שהגמרא בהגמרא ברכות גם מדברת על עין הרע ועל מה עושה עין הרע, ותדעו לכם שיש דבר כזה שנקרא עין הרע, ויש תפילות כנגד עין הרע, וצריך להיזהר לו זה גם מצד מה שזה עושה לך, וגם מצד זה שכשמישהו מסתכל עליך בעין רעה, הוא פועל פעולה לא טובה במציאות עליך. ולכן, אז אני אומר גם מהסיבה הפרגמטית הזאת, אבל ודאי מהמקום ש... ככה הקדוש ברוך הוא פועל בעולמו. אין כל היום קולות וברקים, אין כל היום אלף עניינים. הוא כל הזמן דואג לנו, כל הזמן, מהבוקר, מביצי קנים, מהבוקר עד הלילה, כל פרט הכי קטן הקדוש ברוך הוא דואג לנו. וזה כל כך בעצמי שאתה לפעמים אומר, בוא נה, איפה הוא בכלל? כבוד אלוקים, הסתר דבר. יש כאן משהו שבא ואומר את הכיוון הזה, קצת נותן לנו את התמונה הזאת. אבל, אנחנו כמובן נרצה להבין למה דווקא ליריחו, מה זאת יריחו, ומתוך זה ננסה להבין גם את העניין של יריחו, גם את העניין של יהושע ביריחו, ומתוך זה את הלימוד שלנו לשיעור הזה. אז קודם כל, מה זה לכו ראו את הארץ? אז המרגלים הראשונים, דיברתי עליהם, בסדר, אני חושב שאנחנו מבינים שהיה שם איזושהי הצגת תכלית גדולה מדי, נגיד את זה בפשטות. גדולה מדי, בומבסטית מדי, יותר מדי הרבה דברים היו שם, לקחו, במקום לקחת את מי שהכי מתאים, לקחו, מי אומר שצריך לקחת נשיאים? אתה רוצה עכשיו ללכת לראות איך נכנסים ללבנון? מה, תביא את הרב נבנצל ואת הרב בליל זזל ואת הרב, אני יודע מה, ואת הרב ווזנר, או מי שלא משנה מי, את הרב טאו, תביא אותם, יגידו לך איך נכנסים ללבנון? מה הם מבינים בזה? אני לא מזלזל בהם, מה הם מבינים בזה? זה לא צריך להביא את גדולי ישראל בכדי לעשות, צריך להביא את מי שמסוגל, מי שקורא שטח, מי שמבין, מי שרואה, מי שיודע תחבולות, מי שזה, יכול להיות שגם יהיה אחד מאלה, זה בסדר גמור. זה לימוד אחד. אבל מה קורה אצלנו? אז אנחנו רואים בעצם משהו מאוד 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 מיוחד. קודם כל יריחו. חז"ל אומרים, לכו ראו את הארץ ואת יריחו. כאילו יש כאן שני דברים.
אצל בעי כבר כתוב לכו ראו את הארץ, לא לכו ראו את העי. יש פה שני דברים, יש פה את הארץ ויש פה את יריחו. מה המיוחד? אומר רש"י, לפי שיריחו עיר ספר, תלמד ממנה, תדע ממנה הרבה על כל מה שקורה בארץ. וחז"ל אומרים, יריחו מגירה של ארץ ישראל. כלומר, המנעול של ארץ ישראל זה יריחו. זה המדרש, אבל אני לא זוכר איפה. יריחו זה המנעול של ארץ ישראל. כלומר, אם תבין מה המנעול של הארץ הזאת, אז תבין סוד מאוד גדול על הארץ. סוד שתכף נראה במה הוא קשור ליהושע באופן אישי, וסוד שבמה הוא קשור לכיבוש הארץ. עד היום. אז באמת, מה המיוחד? אז קודם כל אנחנו יודעים מה קרה בפועל ביריחו. אני רגע מדלג למה היה שם, בקרב, מה היה? הם הקיפו כל יום את העיר, נכון? הכהנים בהתחלה, ארון ברית השם בלי ראשון, הכהנים אחרי, העם אחרי, הקיפו ותקעו בשופרות, בחצוצרות, שופרות, כל יום פעם אחת. ביום השביעי, 7 פעמים, ותקעו, וחומות העיר נפלו. מה, איך קוראים לדבר הזה? נס. אבל מה היה על יד זה? מה אז? נכון. אז היה צריך לקחת את החרב ולהיכנס ולהילחם בעיר הזאת. ולנצח אותה בקרבות פנים אל פנים. וזה מה שהיה, וככה ניצחו את יריחו. למה מה? אתה תענה על זה. מה אתה רוצה שאני אעשה לך חיים קלים? למה? כי מה היה להם עד עכשיו? רק נס. טוב, אז מה זה המגירה, למה זה המנעול של ארץ ישראל? זה לא מנעול. זאת אומרת, זה רגל פה, רגל שם. מה נקרא לי? נחמו ממש בעמלק. כן, אבל פה הכוונה היא ללמד אותנו את הארץ. עמלק בא, עמלק צריך לטפל בו, בסדר. גם שם אנחנו רואים שילוב. אבל פה, בכניסה לארץ, כיבוש הארץ, זה הולך לקחת, זה יהיה עכשיו 14 שנה. זה למעשה יהיה הרבה מאוד שנים, לא 14 שנה. אנחנו עד היום, יש מצווה שהרמב"ן אומר שהיא מצוות עשה מהתורה, חיה ועומדת של לכבוש את הארץ. ושלא תהיה לשממה. נכבוש אותה גם במובן של כיבוש השממה וגם במובן של ירושה. לרשת. כן, בואו ננסה להבין את זה, זה נהיה בזה. אני אומר משהו, תזכרו. היה כאן קצת ככה, קצת ככה. נראה למה זה קשור. המרגלים, קודם כל מי הם היו, אתם זוכרים? לא כתוב. אבל יהושע לוקח שניים, הוא סומך עליהם. יש לזה הסבר גם מאוד מיוחד, למה זה שני אלה? תגיד קודם כל מי אלה. אז אתה רוצה להגיד לי למה דווקא שניהם אולי לפי המדרש? לא כולי היי. נכון. הוא סומך עליו, הוא היה בסדר. והוא מצרף אליו את פנחס. בסדר? הוא לוקח באמת שני אישים מאוד מאוד רציניים, מאוד מרכזיים. זה לא במקרה. עוד פעם. נכון,
נכון, אבל יש עוד דבר שזה מה שהם דומה אצלהם קצת, אבל יש משהו שמבדיל ביניהם מאוד. אחד משבט יהודה והשני משבט, אחד שייך למלכות והשני שייך לכהונה. נכון, לכהונה. גם זה תכף נראה מה מייחד את המלכות, מה מייחד את הכהונה. זה לא במקרה. הלאה. אומר להם, לכו. לכו לארץ. כמה ימים היו המרגלים בארץ? 40 יום, מסתובבים, ובקושי יש להם תשובות. אומר להם, תראו את השינוי. לכו לארץ, לכו ליריחו, ותחזירו לי תשובה על השאלה ששאלתי, איך תראו את הארץ מה היא, לא, סליחה, זה אצל המרגלים מהם, אצלנו זה הלכו ראו את הארץ ואת יריחו. תחזירו לי תשובה. עכשיו, הסיפור הוא כזה, אני אקריא לכם אותו, תראו, תגידו לי אתם כמה זמן בערך היה שם, איזה פרק זה? וישלח יהושע בן נון מן השיטים שניים אנשים מרגלים חרש. איזה הבדל, מי יודע, במין את המשימה בשקט, לכו ראו, לא משהו בומבסטי, לכו ראו את הארץ ואת יריחו, והלכו והעבירו בית אישה זונה ושמה רחב והשכבו שמה. איפה היה הבית של רחב? על החומה. עכשיו, הם נמצאים שם, הם מגיעים לשם, ויאמר למלך יריחו לאמור, הנה אנשים באו הנה הלילה, מבני ישראל לחפור את הארץ. מאיפה זה נאמר לו? הרי איך שהם נכנסו, הם ישר נכנסו אליה הביתה. איך? הם לא הסתובבו בכל העיר והם מצאו את הבית הזה. נכנסו אליה הביתה. היא על החומה. הם נכנסים דרך, נכנסים על החומה וישר נכנסים אליה. מאיפה הוא יודע את זה שהם... מאיפה הוא יודע שיש לו כל אנשים זרים בעיר? יש לו שומרים, יש לו צופים על החומות. הוא רואה שהם באים, הוא רואה שהם נכנסו והם נעלמים לו. הוא מיד מבין שהאנשים האלה נכנסו והם נמצאים באיזשהו מקום קרוב מאוד ככה, עוד לא הספיקו לעשות כלום. וישלח מלך יריחו אל רחב. כי היא נמצאת על החומה, וגם היא, המקצוע שלה, היא יודעת הרבה דברים שקורים בעיר. וישלח מלך יריחו אל רחב לאמור, הוציא האנשים הבאים אלייך, אשר באו לביתך, כי לחפור את כל הארץ באו. הוא מתחיל לעשות בדיקות רציניות. קיצור, 40 יום בפעם הראשונה. כמה זמן היה להם בפעם הזאת לבדוק את הארץ ואת יריחו? זה 3 ימים. איך אתה מגיע לזה? איזה לילה? הוא מסתכל מהחומות, רואה אותם, הם נכנסים לתוך הבית, הוא ישר מתחיל לחפש על הבתים הראשונים שנמצאים על החומה, מגיע אליי הביתה, אומר להם, אצלך. אולי עשה את זה לעוד שכנים, הם אצלך. כמה זמן היה להם עד אז? אני לא רואה שהיה להם איזשהו זמן. בטח לא היה להם זמן להסתובב. אוקיי, נמצאים אצל רחב, נגיד שהיה להם עוד, לא יודע מה, עוד שעה. אבל הם לא מסתובבים. ותיקח האנשים את שני האנשים ותצפנו. מה היא עושה? היא קוראת לו, אומרת, הלו, אני לא יודעת מה באתם לעשות כאן, אבל אם אתם רוצים את החיים שלכם, בואו תתחבו עכשיו בעליית הגג, והיא מכניסה אותם בתוך איזה בריכה, מכסה אותם במשהו, ואז היא עובדת על המלך, אומרת לו, כן, הגיעו לפה אנשים, אבל הם יצאו, הלכו לכיוון ההוא, והוא מתחיל לרדוף לכיוון ההוא, ואז היא אומרת להם, תברחו לכיוון ההוא, כי אמרתי לו, שיברח לכיוון ההוא. הם יוצאים מהחלון של ה... אתם מבינים מה היא עשתה? אין פה איזה משהו לעשות את זה. יש עלו? לא, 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 לא משנה. נכנסים... עזוב, לא, מסתכל למטה, אני יודע. חומה, נכנסים, מתחבאים,
בורחים מהחלון ונעלמים. מה אפשר לעשות? זה מרגלים, תגידו לי, זה תכלילים. לא עשו כלום. עכשיו, הם באים ליהושע, תראו מה הם עושים. תראו מה הם עושים. הם באים ליהושע ואומרים לו, וישובו שני אנשים וירדו מההר והיו בפני יהושע ויספרו לו ואמרו ליהושע, כי נתן השם בידינו את כל הארץ וגם נמוגו כל יושבי הארץ מפנינו. אל תדאג, אנחנו מנצחים. בסדר, אז את זה אנחנו צריכים להבין. זה צריך להבין. קודם כל, אנחנו רואים, הם יכולים לבוא להגיד, היה לנו רק אינדיקציה אחת, היא לא מספיק רצינית, נכשלנו בתפקיד שלנו, לא עשינו. בכל זאת הם באים ואומרים, יהושע, ביקשת, אני אגיד לך, מה הארץ הזאת? הארץ הזאת בידינו. למה? נכון שהם סומכים על גברת רחב, תסתכלו רגע במקור 2, פתאום מרגלים חרש. זה בעצם הפקידה שלה, שלא נאמנה לה הזה. נכון, נכון, נכון. והם הטרם ישכבון והיא עלתה עליהם על הגג, ואתה אומר לאנשים, ידעתי! ידעתי, חברים, זאת מילה, אתם יודעים איך הרמב״ם קורא לאמונה? ידיעה. היא אומרת, ידעתי, אני לא רק יודעת, אני גם מאמינה בכם. אני גם יודעת, ולא רק אני יודעת את זה, זה לא, אני לא עושה את איזושהי אישה סובייקטיבית שככה מתגלגלת לה בהשפטות. ידעתי כי נתן השם לכם את הארץ, וכי נפלה אימתכם עלינו, וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם. עכשיו היא מסבירה למה זה ככה. כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם, בצאתכם ממצרים, ואשר עשיתם את שני מלכי האמורי. ונשמע וימס לבבנו ולא קם עוד רוח באיש מפניכם, כי השם אלוקיכם הוא אלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. איפה, מה זה מזכיר לנו? מי חיבר את העניין ושבח לדעתך? רחב. בסדר, אני רק ממשיך את דבריך. אומרת רחב, תדעו לכם, לנו הכל מובן. אולי לכם זה עוד לא מובן, אבל לנו הכל מובן. אנחנו יודעים שיש לנו פה עסק עם אומה שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכה. עכשיו תראו איזה ידיעה של גויה. עם אומה שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכה, והאומה הזאת מפילה את חיתיתה על כולנו, כי השם הולך לפני האומה הזאת. היא מבינה את הנקודה העמוקה ביותר שלנו. ולכן אתם תנצחו, ואני יודעת את זה, וכולנו יודעים את זה. עכשיו תגידו לי, בשביל מה צריך ללכת להסתובב ולראות עוד 70 אינדיקציות בארץ ולבדוק אם יש מחנים או מבצרים או זה? הדבר הכי חשוב, באים המרגלים אל יהושע ואומרים לו, את הדבר הכי חשוב קלטנו באפס זמן שהיינו שם, וזה איפה נמצאת הרוח. איפה נמצאת הרוח? אתם יודעים למה נסראללה התגרה בנו והיה מוכן לצאת למלחמה איתנו ללבנון השנייה? כי הוא שאל את עצמו, לא למי יש יותר נשק, לא למי יש יותר מטוסים, זה אין מה להשוות, למי יש יותר רוח? וכשהיה לו ספק, הוא אמר את הספק הזה, ואנחנו, ובמובן מסוים אנחנו אפילו, כשהוא אמר את זה, נפל קצת ליבנו כששמענו את זה, לחלק. הוא אמר,
נאום קורי העכביש שלו. אמרתם את הביטוי הזה פעם? נאום קורי העכביש, זה נאום שאמר אותו בביג'בל, נאום שהוא בעצם בא ואמר, העם הזה נראים לכם חזקים, אבל הרוח שלהם כבר רוח נמוכה, וזה כמו קורי העכביש, שתעשה לקורי העכביש טק, ככה, תעשה לו טק, ואין קורי, אין כלום, אין כלום, הכל נהרס. הוא אומר, אנחנו על זה ננצח אותם. הנס הגדול שלנו, הוא שרוח השם עלינו, ושלוחמי ישראל מלאים ברוח עליונה של מסירות נפש והקרבה, והם עשו דברים נפלאים. על כל פנים אנחנו רואים כאן דבר מאוד מאוד יסודי. דרך אגב, מה בדקו המרגלים הראשונים בארץ? בסוף, מה הם בדקו? כשהם הביאו פירות והם הביאו זה, מה הם בדקו בסוף? את הרוח. רק הם באו מעמדה שונה מהעמדה שפה. ויהיו בעינינו והיינו בעיניהם כחגבים, לא. יפה, בדיוק. ונהיה בעינינו כחגבים, וכך היינו בעיניהם. אנחנו יכולים לנצח את מי שנמצאים פה? עכשיו תראו מה קרה. זאת הבעיה. כשאתה יוצא מנקודת מוצא מסוימת, אז את כל המציאות אתה עכשיו מסדר לך פאזל שהמציאות היא בדיוק מתאימה לזה. ראו מלחמת יום כיפור. אלף אינדיקציות היו, רק דבר אחד אנחנו אמרנו, וטעינו בו. אתם יודעים שאנחנו אמרנו שבועיים לפני המלחמה, בהערכת מצב מודיעינית, בחמש שנים הקרובות אין מלחמה. לא איזה פיון כמוני, אמר את זה ראש אמן. בחמש שנים הקרובות אין מלחמה. למה? אין להם רוח. אין להם רוח. והם הבינו שככה אנחנו חושבים, והם המשיכו לשדר אין רוח, אין רוח, אין רוח, ובתוכם בנו מצוין את הרוח, וכשהם באו ונלחמו בנו, אנחנו בהתחלה עפנו כמו רוח, חוץ ממקומות יוצאי דופן, עמק הבכה, עפנו כמו רוח. זאת הסוגיה, שיהיה ברור, זאת הסוגיה. באמת, מה אומר, אני מחזיר אתכם חזרה לשיעור הקודם, באמת, מה אומר הקדוש ברוך הוא? על המנהיג שהוא מצא, זוכרים? נכון. איש אשר, ומכל התכונות, רצית איש על העדה, רצית אשר לבוא לפניהם, שרצית לפניהם, רצית, אתה פירט את התכונות שבסוף מצביעות על דבר אחד. צריך למצוא איש שימלא את האומה ברוח. ברוח. אתם יודעים כמה זמן? מישהו יודע כמה לוחמים היו ביחידה 101 המהוללת? 35. כמה שנים היחידה המהוללת, יש להם גדוד 101 בצנחנים, כמה זמן היחידה המהוללת הזאת עמדה על רגליה? פחות, 4 חודשים. כל היום, אני אומר לכם, כל היום דיברו על 101 ועל מה שהיא חוללה בצבא. כל היום דיברו על זה, הרמטכ"ל, הנשיא הזה, כולם, נכון? אתה שמעת את זה קצת, נכון? אה? פום? לכם? פום גלילות. אז עם מי היה לכם סיפור? עם סגי ועם... מה?
מגד גולני, הכניס הרוח, נכון? הכניס הרוח, אבל אתה, כשאתה שומע את זה, אתה אומר, בוא נה, זה בטח, זה לפחות גדוד, אולי היה שם חטיבה, בטח זה היה כמה שנים עד שזה יקרה. מה לקחו? לקחו שלומפרים מהצבא, מה אתה חושב, מאיר ציון עניין אותו משהו? הוא ידע לנווט מצוין, הוא ידע, הוא היה חייל מצוין, לא עניין אותו שום דבר, הוא רק רצה להרוג ערבים. והוא, לא רק הוא, זאת הייתה חבורה מופרעת שחבל הזמן מה שהיא עשתה. אבל הם אמרו, יש משימה, אנחנו נבצע אותה בכל מחיר, ולא יעזור שום דבר, אנחנו לא חוזרים עד שהיא לא מתבצעת. סיסמה של 890 היום, שמגדוד 890 בצרחן. נכון? וזה עבר, הרוח עברה, אבל העיקר, זה שהרוח הזאת, אם היא קיימת, אומה מנצחת. אם היא לא קיימת, אומה מפסידה. זה דבר ראשון. הלאה. כמו שאמרו כאן ברמז וזה, היא באמת, היא יחד עם יהושע, הם בסוף חיברו את עלינו לשבח, שזה התכונה, זה כל מה שיתוף כאן, זה החזון הגדול שלנו לאחרית הימים. א', ובית התגיירה, וחזרנו שישוע לקח אותה לאישה. כלומר, באמת האישיות הזאת היא אישיות שמכירה בישראל. היא גויה, היא מכירה בישראל, אוהבת את ישראל, מבינה את התפקיד ואת הייעוד, יודעת מה זה ומה שהקדוש ברוך הוא מתהלך בתוכה. היא עשתה את רוב הדרך בכדי להיות שייכת. זה עוד לא, לא כל אחד כזה כבר שייך. גיור זה מי שעוד מוכן לקבל על עצמו עוד הרבה דברים, אבל כן. מה ההגדרה של רוח? רוח זאת, אז אתה צודק, אבל אנחנו רואים שיש, קודם כל כתכונתה של הרוח, אתה יכול להגדיר רוח? את הרוח אתה יכול להגדיר אותה? תכונתה של הרוח היא שהיא לא בדיוק ניתנת להגדרה. בדיוק כמו שאני לא יכול להגיד לך איך 35 חבר'ה בארבעה חודשים משנים צבא ל-60 שנה. זה יותר אופי? זה לא אופי, זה רוח. אופי זה משהו יותר יציב. רוח זה אומר איזושהי רוממות פנימית שאומרת יכול נוכל לה. מה אומר, מה מנסה לעשות כלב בן יפונה? ויעש כלב את העם אל משה ויאמר. מה אומר? טובה הארץ מאוד מאוד, הלא נעלה כי יכול נוכל לה. הוא מנסה לשנות את הרוח. ומה התוצאה? זה לא עוזר. העם בוכים. רוח זה משהו אוורירי, אבל הוא לא אוורירי. רוח זה גם דברים מאוד מאוד פרגמטיים. רוח גם נבנית מזה שרואים אנשים איתנים. כשחבר'ה רואים על ידם, ואני חושב שהתרומה הכי גדולה שלנו לחיים הצבאיים זה רוח. כשחבר'ה רואים על ידם איתנות, רואים על ידם אנשים ששומרים על תכונתם הפנימית, על אף הקושי, על אף הבעיות, על אף הכל, זה נותן אמון גדול וזה מחזק את הרוח. עוד לפני שהוצאת מילה, אני לא בא להגיד שמישהו מכם צריך לדבר בכלל. מבין? רוח היא לא פונקציה של כמה תפמפם במילים. יש גם במילים. אבל זה תחום אחר, זה לא תחום של, זה כמעט לא תחום של מכיניסט לדעתי. לדבר ולבנות הרוח. לא, זה תחום של צריך ללמוד אותו הרבה ולהכיר ולדעת ולאט לאט. טוב, הלאה. אנחנו ממשיכים. אז בעצם רחב אומרת, ידעתי כי נתן השם לכם את הארץ, אני יודעת. ואמרנו כמה זה הפוך והיו בעינינו ככה גבים, הכל באמת, יש כאן סיפור הפוך. היא יודעת שיש אלוקים לישראל,
מרגלי יריחו באים באמת לברר את המורל. זה מה שהם באים לברר. וכשיש להם תשובה, את הרוח, כשיש להם תשובה, יש להם תשובה אם ינצחו או לא ינצחו. ובמלחמות יש נקודה, וזה צריך להכיר את זה. אנחנו, אין לנו שום מטרה. אני אומר משהו בסוגריים, אבל מאוד חשוב. לנו אין שום מטרה להילחם, אני יודע מה, נגד הסורים, זה אויב שלנו, הם יצאו נגדו למלחמה והם יצאו. אין לנו שום מטרה עכשיו לחסל את כל הצבא הסורי. לא. אם אתה מחסל, אמרתי לכם את זה, בערך 20%, אם אתה מחסל בערך 20%, אתה שובר להם את הרוח. ואז הייתה נקודה, בכל מלחמה הייתה נקודה שבה כאילו קשה, פתאום האויב מסתובב ובורח. לא בכל מקום, אבל בכל מלחמה היה את זה. ואיך אמר רפול בסן סימון? היה לכם בסן סימון, לא? רפול אמר בסן סימון, כשיורד גשם, כולם נרטבים. מבינים? כשיורד גשם, כולם נרטבים. השאלה, מי יודע לתפקד בגשם יותר זמן? כולם אבל נרטבים. כן. אז באמת, היא מבינה מי ינצח, והיא מבינה שבעל הרוח ינצח, ומה היא אומרת לשים בחלון? לא חושה. תדייקו. לא, זה לא כתוב לכם, אבל תנסו להיזכר. תקוות השני, ותקשור את תקוות השני בחלון. כן? לא תקווה שהם ינצחו. תקווה זה אומר זה הכל אצלה זה בוודאות פנימית. היא יודעת שהם ינצחו, היא יודעת שהרוח תנצח, ואת זה, את התקווה הזאת, היא תולה בחלון. נכון שזה גם חוט אדום, אבל בעצם מה שמסתתר שם זה אמון גדול בזה שהרוח תנצח. זה חשוב מאוד. כן, אבל אמרתי, תיארתי את זה, זה היה שם מין צרמוניה, שזה צריך 40 יום. לא, אבל כאילו, בסופו של דבר הרוח יכולה שבאמת הייתה ירודה, לא? הם לא הלכו לבדוק את הרוח של עם ישראל, אבל לבדוק את הרוח שלהם, אבל... לא הלכו לבדוק את הרוח של יריחו. אבל אם אתה בא עם רוח נפולה, כנראה אתה תראה גם דברים, תעצים כל מיני דברים שתראה, אבל אם אתה בא עם רוח גדולה, אז יהושע שומע שני דברים. את הראשון הוא לא צריך, כי הוא יודע את מי הוא שולח. הוא שולח אנשים עם רוח גדולה, מאמינה, כלב ופנחס. ודבר שני, הוא מבין שמה שהם ראו זה רוח נמוכה יותר, שאפשר לשבור אותה. טוב, זה דבר אחד. דבר שני. במקור הבא, שר צבא השם, למטה. ויהי בהיות יהושע ביריחו. יהושע עובר משלב הקפת החומה לשלב המלחמה. ויהי בהיות יהושע ביריחו, וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו וחרבו שלופה בידו. וילך יהושע אליו ויאמר לו, עלינו אתה אם לצרינו. מה באת? והוא אומר לו, אני לא, אתה, אני אגיד לכם במילים של הגמרא, אתה תקבע אם אני פה איתך או נגדך. לא, אני שר צבא השם, אתה באתי, אני עכשיו באתי ואתה תחליט אם אני בעד או נגד, לפי מה? תכף נראה. הלאה.
ויפול יהושע על פניו, חברים, זה מנהיג, זה מנהיג שקורא לו אירוע בתוך הקרב. בתוך הקרב, זה לימוד עצום. ויפול יהושע על פניו ארצה, וישתחו, ויאמר לו, מה אדוני מדבר אל עבדו? ויאמר שר צבא השם אל יהושע, של נעלך מעל רגליך, כי נעלך, שימו לב, זה הכלי יקר שם מתייחס לזה באריכות, אצל משה כתוב, של נעליך מעל רגליך, אבל פה נעלך, כי המקום אשר אתה עומד אליו קודש הוא, ויעש יהושע כן. אז בפשטות, בפשטות, בואו נגיד ככה, מה קורה לפני שנכנסים ליריחו? אין יותר מן, כמו שאמרתם כאן, אין יותר מן, עוברים מהנהגה אחת, עוברים עכשיו לאכול מתנובת כנען, ארץ כנען. עכשיו, ארץ כנען זה לעבור בעצם פאזה, נכון? זה לעבור מפאזה של יש מים, הבאר הפסיקה, ענני הכבוד הפסיקו, מה נפסיק, עכשיו הולכים לארץ ישראל ועוברים להנהגה טבעית, נכון? קוראים פה שני דברים. א', כשעוברים להנהגה טבעית, האם עכשיו אני אשב עם החרב שלי וכל הזמן רק אעשה סיורים על הגדרות? התשובה היא ודאי שכן. צריך לעשות את זה. אבל מה אתה עושה בזמנך הפנוי? אז יהושע לא יודע את משהו, יהושע שהיה רק 40 שנה עם משה, לא יודע את זה. לא יודע את זה. הוא חושב שכשיושבים, כשנמצאים בקרב, והקרב הוא בהנהגה, בהנהגה טבעית, אז, ויש לך זמן פנוי, אז אתה מתעסק בעוד דברים שקשורים עוד פעם משפצר, עוד פעם זה. לא אמרתי לא, לא אמרתי חשבון שפצור, ולא אמרתי חשבון ניקוי הנשק, ולא אמרתי חשבון שום דבר. יש לך זמן. בא אליו המלאך ואומר לו שני דברים. א', עברת להנהגה מעשית, עברת להנהגה טבעית, אבל לא ירדת במדרגות הקדושה. אתה הולך עכשיו על אדמת קודש, אתה תהיה בהנהגה טבעית, אבל אתה תחיה במציאות של קודש. שומעים? לא שאנחנו עכשיו, מה לעשות, פעם היה מציאות ניסית, הכל היה זה פרדייז, עכשיו אנחנו חצי בקנטים, מה פתאום? תדע לך שאתה חי במציאות של קודש, והנהגה טבעית היא הנהגה בריאה. תכף נראה את המקור השני. והדבר השני שהוא בא ואומר לו, זה אתה רוצה שאני אגיד לך אם עלינו אתה אם לצרינו? אתה תקבע. אם את הזמן שיהיה לך לשבת וללמוד בין לבין, אתה תנצל אותו ללימוד כמנהיג. אני איתך. אבל אם אתה תסתובב, לא חס ושלום, אני אומר את זה על יהושע, אבל תסתובב בין החבר'ה כל הזמן וזה, ולא תגיד, אוקיי, יש עכשיו זמן? חובתי כלפי הצבא שלי לשבת עכשיו ולעסוק בקודש. לא תעשה את זה. אתה קובע מה אני אעשה עם החרב הזאת. כתוב ובהמשך וילן שם בעמק. שומעים? זה כתוב בהמשך בפרק שאחרי זה. יפה. שלן למד יהושע את הלקח ומה? יפה. ולן בעומקה של תורה. יפה. מה זה עמק? איזה עמק היה שם? כלומר, אנחנו רואים כאן, אתם מבינים? קודם כל, אני רוצה שתבינו. המגירה הזאת, המנעול הזה של ארץ ישראל, בא ואומר לנו, עברנו מהנהגה אחת להנהגה שנייה. איפה אני אחדד את זה יותר? עברנו מהנהגה אחת להנהגה שנייה. זה לא מספיק.
נכון שעברנו מהנהגה אחת, הנהגה שנייה, אבל אל תחשבו שעברנו מהנהגה ניסית עליונה לאיזושהי הנהגה יותר רדודה. לא, לא, לא. התבגרתם, ולכן הגעתם אל המדרגה הזאת. כי תבואו אל הארץ ונטעתם במקור השני, הדה תרנגולתה, התרנגולת הזאת, כד אפרוחיה דקיקין, האפרוחים כשהם נולדים קטנטנים, אימך נשלאון, נוספת אותם, ויאבת לאון תחת אקפי, נותת להם אוכל ומכניסה להם את ה... כן, יש ציפורים שמכניסים לפה של ה... לפה של ה... של ה... של האפרוחים, של הגוזלים, ומשכנה להון, ומשכנה להון, מתכופפת אליה, ומעדנה כמיון, ועושה להם, מארגנת להם הכל. וכד אינון רביה, ומה קורה כשהם גדלים? אחד מן הון באי למקרב לבטה, מישהו אחד רוצה להתקרב אליה ולהגיד לה, אמא ברווזה, עד עכשיו דאגת לי, אני רעב. מה היא עושה לו? מקישה לו עם המקור על, הפני, על, הג, על, על הראש שלו ואומרת לו, לך, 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 תאסוף את האוכל שלך לבד, אתה כבר גדול. זה המדרש. תראו בשור, יש פה בסוגריים את ההסבר. כך כשהיו ישראל במדבר 40 שנה, היה המן יורד והבאר עולה להם, והסלב מצוי להם, וענני כבוד מקיפות אותם, ועמוד ענן מסיע לפניהם. זה כשהיינו קצת ילדים, מה לעשות? ומה צעירה שעכשיו נולדת? מה, זה החלום שלנו? שאנחנו נגיד תהילים נגד תהילים? או יהיה לנו כיפת ברזל נגד תהילים? האמת? שניהם.